כל הזמן שואלים אותי למה קוראים לי שתי. טוב, זה הסיפור. תכלס אני באתי מהעתיד ופריזה חיכה לי. ואז הוא אמר, חושב שתי ביץ', תאפילו לו כוס! לניגה יש מי שער! עם הדרגה אפס! ניסניגה שתי! ניסניגה ממש נוסניג! מוצק לא יכולו! הם קוראים לי שתי! קוראים לו מה? שהייתי קטין, קראו לי קופסת מיץ, עכשיו השתי. קוראים לו מה? משקה כושהו, וג'יטה הקוס, קוס, כי הוא האבא. הבן שלי שתי, אני הוא הקוס.